מרבית בני ה-18 המתגייסים לצהל משתחררים אחרי 2 או 3, לעתים אחרי כמה שנות קבע נוספות, אבל אלפי חיילים ממשיכים להתייצב לתפקיד גם אחרי שהשתחררו ויצאו לאזרחות, במערך המילואים כמובן. יומיים אחרי שנולד הילד או רגע לפני נסיעה עסקית חשובה, הצו מגיע גם כשלא נוח. כדי להודות למשרתים ערכו אמש בצהל טקס הוקרה למפקדים במערך המילואים והעניקו מגן הערכה ל6 חברות עסקיות המתמרצות עובדים שממשיכים להתייצב למילואים. כתבתן של יעל לוי וחן פישר. אורן גדות מכהן כמנכ"ל חברת הליופוקוס, חברה שמפתחת טכנולוגיה המאגדת אנרגיה סולארית טרמית לטובת תשתיות לאומיות. אבל לא רק בעולם העסקים יש לו תפקיד בכיר, גם בצבא. הוא סגן אלוף במילואים ומשמש קמב"ץ במכלול התקשוב הפיקודי בפיקוד הדרום. כשליש מעובדי החברה שאורן מנהל מבצעים שירות מילואים פעיל, ועדיין הוא לא נרתע מלקלוט עובדים חדשים שיעדרו זמן רב מהחברה. היום ראיינתי עובד, מהנדס, שבתפקידו הוא משרת בכיר לצורך העניין. אני חושב שאני מזהה משהו טיפה שונה באנשים האלה שמגיעים מרקע צבאי ונמצאים עדיין במסגרת כזאת. ויש עוד נקודה שאני חושב שהיא נקודת זכות לעולם התוכן של המילואים. זה מערכת הקשרים הענפה שמשליחה מהמילואים הפוך לכיוון האזרחות. הנטוורקינג הישראלי מתחיל קודם כל בצבא. במהלך מבצע עמוד ענן, חברת הליופוקוס התרוקנה, ו2/3 מהעובדים שאינם מבצעים מילואים מילאו את מקומם במה שאורן מכנה מילואים אזרחיים. אמש במהלך ערב הצדעה למפקדי מערך המילואים הוענק לו ול5 חברות נוספות פרס מגן המילואים לחברות על ידי הרמטכ"ל רב אלוף בני גנץ. נכונותכם לתרום מעל ומעבר ראויה להערכה מיוחדת, בעיקר בימים אלו שבהם דנים בנושא שוויון הגיוס ושוויון השירות בצה"ל. ובכך אתם מהווים מופת לכל עם ישראל, מופת לערבות הדדית, לנתינה, דווקא מתוך ההבנה שאם לא אנחנו, אף אחד לא יעמוד בחזית. אורחי הכבוד של הטקס אתמול היו מג"דים במילואים שלחמו במלחמת יום הכיפורים. הזמר דני סנדרסון, שהיה מסתובב בין המוצבים והשורות לבדר את החיילים בשנת 73, הגיע אמש שוב להופיע בפניהם.